שלום לכולם, מה שלומכם? אנשים שואלים אותי, הרב, מה זה השגחה פרטית? זה דוגמה, יש לי הרבה כאלה, יש אפילו אלפים כאלה. רק תראו ככה בשביל לחזק, סבר את האוזן. אני הייתי מוזמן לבית כנסת במחנה ישראל בבת ים, לעשות שבת במקום הרב אוחיון, שהוא מחבר ספרים אור דניאל, ברכת דוד, הוא גם מנהל ישועות יעקב, הוא חבר שלי הרבה שנים, אמר לי, הרב סבק, תעשה טובה, תחליף אותי בשבת, אני יצא מחוץ לעיר לילדים, כן, אני יצא לחוץ לעיר, תבוא. אני בא, הגעתי רבע שעה לפני שפתחו את הבית כנסת, ככה יצא בתי מוקדם קצת, אני רואה שלט בחוץ, יש אזכרה ביום ראשון, סעודה, לא חשוב את השם, השם הזה של הנפטר מוכר לי. אמרתי, יו, מה, אדם הזה נפטר, אני חייב לבוא, הכרתי את המשפחה שלו הרבה שנים. טוב, באמת, נגמר השבת, שבת הייתה מיוחדת מאוד. באתי ביום ראשון בערב לאזכרה, לכבד אותם, אני מכיר את הבן אדם. בסוף המתברר, זה לא הבן אדם שאני חשבתי, זה הבן דוד שלו, עם שם דומה, הוא בן 52, אני מגיע 300-400 איש בהזכרה, הזמינו 350 מנות לציבור הקדוש, ואין מי שידבר. אין מי שידבר. אז ראו אותי שם, מכירים אותי הרבה אנשים שם, מוד הרב, טוב שבאת, אין מי שידבר. דיברתי 45 דקות. כמה אנשים באו, קבלו, הרב תברך אותנו, ברך פה את הילדים, ברך פה שלום בית, פה פרנסה. תראו איזה פלא פלאים, זה נקרא השגחה. אם אני לא במוקדם למחנה ישראל, או שאני ישר נכנס למנחה, ולא רואה את השלט הזה, ופה נגמר הסיפור, אני לא הייתי מגיע לשם. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מה עושה רבותיי? אני אמרתי להם, אמרתי השבוע באחד ההרצאות שהייתי, זה היה בתי אבלים, אם הנפטר הזה, רק אמרתי עד 120 לכולם, אם הנפטר הזה לא נפטר מן העולם, מה הסיכוי באחוזים? שעכשיו אני, הרב דוד סבג, מוסר לכם שיעור פה, אם אין נפטר נשמתו בגן עדן, מה הסיכוי? מישהו אמר לי, 1 למיליון, 1 למיליארד, אין סיכוי בעולם, בעולם. שים עכשיו מודעה בכל בת ים, חולון, ראשון, בכביש הילון, כביש 6. יש רבותיי, נגיד בבת ים, במרום ישראל, בכנסת גדול, יש שם דרשן, אחד התותבים, התותבים שיש בארץ, היא גם סעודת מצווה, מי יבוא? הדתיים? מה עם החילונים, החילונים האהובים? לא יבואו, לא יבואו. בית אבלים, לא נעים. דודים, דודות, אחים, אחיות, מה הוא נפטר? מה אתה מדבר? מהצבא, מהעבודה, מכירים אותו מהבית ספר. באים 300-400 איש, והרב נותן שיעור, ושם הם מתחזקים. איפה תתפוס את האנשים האלה, רבותה, זה פעם מה שאמר כרגע, זה פלא פלאים מה שאמר שלמה המלך, עליו השלום, בני של דוד המלך. מה אמר שלמה המלך? טוב לכת אל בית אבל, מלכת אל בית המשתה, באשר הוא סוף כל האדם, והחי ייתן אל ליבו, פתאום הוא נהיה חי. עוד לפני זה היה מת. צדיקים במיטתם נקראים חיים, רשעים בחייהם מתים. פתאום הוא שומע את דברי תורה, לא רק אני, כל רב. יו, ואז מה קורה? וידעת היום והשבות האל הלב, רבותיי. וידעת, אחרי למה שלמה המלך, תדע לך. למה אתה לבוא לבית אבל ושל בית המשתה? נכנסת עכשיו לבית המשתה. איזה יופי אכלת, שתית בירות, הכל, שיבסים, לא יודע מה. איך שנכנסת, ככה יצאת. בית אבלים אין כזה דבר. דברי תורה לא הולך לריק לעולם. דברי תורה זה נצח. נצח נצחים, הרחמן, הוא התפאר בנו בזכות התורה לנצח נצחים בגן עדן. אומר בורא עולם, בפה שלו, אטייל איתכם בגן עדן כאחד מכם, ולא תהיו מזדעזעים. תראו מה זה השגחה פרטית. את השלט לא הייתי רואה, לא הייתי בא לבית אבלים, אין מי שידבר איתם. 45 דקות, כמעט 50 דקות דיברתי שם דברי תורה, הם כל כך התלהבו, וגם אני מתחזק ממה שאני אומר. שימו לב מה זה השגחה פרטית. שם ישמור אתכם, ברוכים תהיו בשמחות, אמן ואמן.